נתניהו מכחיש אמש דיווח ולפיו ישראל הוסיפה תנאים חדשים לעסקה. סולימן, אני חוזרת אליך. אנחנו מדברים על דיווח בניו יורק טיימס, שאני מודה שלאוזן ישראלית אין בו דברים מחדשים, כי הם סורקים, או יותר נכון להגיד, אומרים שיש בידיהם את המסמכים של ההצעה הישראלית החדשה, ומונים את התנאים החדשים או השינויים, או העדכונים שהוכנסו מאז ה-27 במאי. אנחנו דיווחנו על זה גם אצל עמיתנו בהרחבה, זה לא חדש. אבל בואי נדבר על זה איילה פעם אחת ולתמיד, ונסביר מה זה עניין השינויים, מה הכניסו ומה לא הכניסו. האם יש שינויים מאז ה-27 במאי? כן. האם יש חילוקי דעות בישראל, האם היה צריך להכניס אותם כן או לא? כן. אבל יש כאלה שהיה צריך להכניס ויש כאלה שלא. אני אתן לך את הדוגמה הכי קלה שאפשר לדבר עליה, וזה ציר פילדלפי. ומעבר רפיח. 27 במאי, קבינט המלחמה זל שהיה אז נתניהו, גלנט, גנץ, אייזנקוט, דרי, מאשרים את ההצעה הישראלית שמוצגת אחרי על ידי ביידן, ופרט שאנחנו שכחנו מאז שישראל לא הייתה ברפיח. לא שכחנו. לא הייתה בפילדלפי. לא שכחנו. כן, תדעת למה אני מתכוון. כן. ובכל זאת היה צריך להתייחס לזה, כי ישראל עכשיו שולטת בפילדלפי וצריך להגיע לאיזושהי הסדרה. לגבי, למשל, ציר נצרים, כתוב שחור על גבי לבן באותו הסכם של ה-27 במאי, שחמושים לא יחזרו לצפון הרצועה. פה חילוקי הדעות בתוך ישראל וגם המתווכות, האם צריך ליישם או לעשות איזשהו מנגנון מפורט לפרטי פרטים, שזו גישת ראש הממשלה, שיבטיח שחמושים לא חוזרים צפונה. או להשאיר את זה כאות מתה. או להשאיר לחמאס להחליט אם הם חוזרים או לא. או הגישה של הדרג הביטחוני, שאומר, תשאיר את זה מאורפל, כי זה יעזור לנו, ייתן לנו אחר כך מרחב תמרון. כל אחד בגישה שלו. בשורה התחתונה, כן יש תוספות, אבל לשכת ראש הממשלה, כל פעם שיש דיווח כזה, אומרים, אין שום דבר חדש. אוקיי, טוב. וזה העמדה הישראלית. בשורה התחתונה, לגבי יום חמישי, אני עדיין לא שומע אופטימיות בקרב הצדדים. רק נגיד, אני מתקשה לחשוב שמישהו בדרג הביטחוני אומר, נשאיר את זה עמום, כי זה ייתן לנו מרחב פעולה. כי אנשים יודעים שיש הסכם, ואחר כך יש הפרה שלו, אתה לא יכול לבוא עם טיעון, זה היה עמום. אגב, אז ישראל לא יכולה, ישראל היא מדינה, היא לא חמאס. ישראל היא לא יכולה להפר הסכם שהערבים לא גורמים בינלאומיים. לכן זה נשמע לי כמו המשך של הבדיחה בג'ו בזוקה, שאיראן תשלח את הנציגים שלה לזה. זה כל פלפולים פוליטיים תוך ישראלים, ובהמשך אנחנו עכשיו נתקלים בפלפולים ברמה הבינלאומית סביב הסיפור של העסקת חטופים. אני אגיד לך יותר מזה, הדרג הביטחוני אומר לראש הממשלה, גם תן להם לחזור חופשי, ואנחנו נטפל בהם כשהם יחזרו. ראש הממשלה לא כל כך מקבל את זה. צריך גם לומר שיש... לא יודעת, אתה שומע דיבורים כאלה בדרג הביטחוני? לא, בדרג הביטחוני אני לא שומע. זה נאמר בקבינט כמה פעמים. בטח לא בפיקוד דרום. לא מוכנים שיחזרו חטופים לצפון הרצוע. חד משמעות. חמושים. לא חטופים, חמושים. חמושים, אני מתכוון. כן. אין מצב, כאילו... זה מציאות אחת לגמרי, זה מכניס אותנו לאיום על היישובים, בחלק הצפוני. אנחנו לא יכולים לאפשר לחמושים לחזור לצפון הרצועה. וצריך לזכור עוד משהו, אנחנו כל הזמן שוכחים שאנחנו מדברים פה על עסקה מאוד חלקית. אם אתה לא משמר את הקלפים העיקריים שלך בשביל לשחרר את שאר החטופים, מה שאתה עושה, למעשה, אתה מייצר מציאות שהחטופים האלה לא יחזרו לעולם. מה שמאפשר לנו ללחוץ על חמאס, להחזיר את כל החטופים, לא את חלקם, זה פילדלפי ונצרים. טוב, זה לא סולימן כתב את הדברים. לא, הוא רק מזיע. אני אגיד לך עוד משהו שהוא אולי... כן, רגע, סליחה שנייה. שחופשי חופשי, בוא נצא, נעשה ככה וככה. תודה. ומה עם כל שאר החטופים? יש עוד התעקשות, לדעתי, בכל ההסכם החדש, זה שרוצים את הרשימה של החטופים החיים, ומתעקשים שבשלב הראשון יהיו כמה שיותר חטופים חיים. טוב, זה התעקשות וזה התעקשות מאוד חשובה בעיניי. כולנו צריכים לחתום עליה. אגב, עושה רושם שגם הצד הישראלי, אפילו אני שמעתי את זה בקרב כמה משפחות חטופים, מבינים שהעסקה הזאת, אם תצא לפועל, יהיה השלב הראשון, ופה זה ייגמר. לצערנו. טוב, השר איתמר...